חבר'ה, אנחנו... איפה המקום אנחנו נמצאים? קרבולת חרירים. מתחבאים פה מהגשם, כל אחד אנשי המערות. אפשר לחשוב שאנחנו בשוויץ. כן. חיילים של שוקולד. כן. יאללה, דברו, אתם בשידור. אבל תשלח את התמונה. לא, לא תמונה, זה הסרטה. כן, כן. אנחנו עכשיו בתוך מערה מחפשים מסתור מהברד במדבר. רב סרן אברבוך מצלם אותנו. כן, הסרט. שיהיה לדורות הבאים. מי זה פה מתחבא שם? החייל שוקולדה? אנחנו מחכים לתה, אמנו. מחכים דיבורים, אבל מחכים לתה אחר. הסרטה, מה יש לך להגיד על המצב? יאללה, בוא נמשיך. אני אגיד לך שבמצב כזה שאני בחצי קריאה מפעיל כל מיני שרירים פנימיים. יאללה, חבר'ה. יאללה. יאללה, לצאת מהכוכים. יאללה. יש חייל אחד שנרדם. לצאת מהכוכים זה היה תיאור מדויק. גשם שוטף, קופאים פה.